הופ, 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 נעלה למעלה וניב, הופ, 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 נעלה למעלה ונרד למטה, הופ, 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 נעלה למעלה וניפול, כפיים. הופ, הופ, טרללה, גדלתי בשנה. הופ, הופ, טרללה. מה? נרטבת? מה, ממי? תשטפי את הידיים. יופי. נועם, בואי, תביא את היד. יופי, מצוין. מצוין. ידיים נסגרות, ידיים נפתחות, שלום, שלום אומרות. ידיים נסגרות, ידיים נפתחות, שלום, שלום אומרות. ומוחאות, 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 ומתחבאות. ומוחאות, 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 מתחבאות, נעם. סטרילי. ומתגלגל, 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 ומתחבא, ומתגלגל, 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 איפה הוא מתחבא? כן, ביי ביי. ביי ביי, לאמא, לאמא. ביי ביי.